בואו נמשיך לדבר על תוכנית הסיוע לעסקים, והפעם נתמקד בהחזר הוצאות שכר לבעלי עסקים. אני מאוד ממליצה לראות את הסרטון הראשון שלי שנקרא תוכנית הממשלה להצלת העצמאים, החזר הוצאות קבועות. אז אם העסק שלכם לא נמצא ביישובי ספר, והמחזור השנתי שלכם הוא פחות מ-400 מיליון שקלים בשנה, וגם יש לכם ירידה של לפחות 25% בהכנסות לעומת אוקטובר 22, זכיתם בהשתתפות בהוצאות שכר בנוסף להוצאות הקבועות. המדינה בעצם תיקח את אחוז הפגיעה, תכפיל בהוצאות השכר ותכפיל שוב ב-60%. נגיד שההכנסות של אוקטובר 22 היו 150,000 שקלים, וההכנסות של אוקטובר 23 עומדות על 75,000 שקלים. מדובר בירידה של 50%. נגיד שהוצאות השכר שלכם עומדות על 60,000 שקלים. אז ניקח את ה-60,000 שקלים הוצאות שכר, נכפיל ב-50% של הירידה, ונכפיל בעוד 60% של המתווה. כמה זה יוצא בכסף? 18,000 שקלים עבור הוצאות שכר, כשאתם שילמתם בפועל 60,000 שקלים על עבודה בחודש של מלחמה. אין ספק שהמתווה המוצע רחוק שנות אור מהצרכים בפועל, וזה די מגוחך לדבר על השתתפות בהוצאות קבועות או הוצאות שכר לעסקים שההכנסה שלהם ירדה ל-0 שקלים חדשים. לצערי, נראה שהקשר בין המילים המכובסות של קודקודי הצמרת, של סיוע ביד נדיבה לכל אלו שנפגעו, לבין המציאות בפועל, הוא מקרי בלבד. ממליצה לעקוב אחריי באינסטגרם לעדכונים נוספים, שם אני מרגשת את המידע באופן הרבה יותר נגיש. שיהיה לנו המשך יום טוב.